שבת שלום, חברים וחברות, הללויה, ברוך השם, השם ברוך. קדוש
קדוש, קדוש, אדוני, צבאות. קדוש, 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 אדוני, צבאות. קדוש, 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 אדוני, צבאות. עין סוף אור אל עליון. עין סוף אור אל עליון. עין סוף אור אל עליון. אל נא רפא נא לה וכולם רפואה סלימה. השם מהש, השם מהש, השם מהש. עין סוף אור אל עליון, אמן סלד, אמן סלד, אמן סלד, הללויה. ברוך השם, השם ברוך. בשי השם, אלוהי ישראל, מימיני מיכאל, ומשמאלי גבריאל, ומפניי אוריאל, ומאחוריי רפאל, בעל ראשי שכינאל. הללויה, ברוך השם, השם יתברך.
Shalom, Kadosh Baruch Hu, aleluya, Baruch Hashem, Hashem, Baruch. Amen, Selat, Amen, Selat, Amen, Selat.